תודה שחזרתם אלינו לכל בוקר. נמצאים איתי הרב אדלר ואמיר בצר. מיד אני אדבר עם שניהם, אבל גם השבוע חן רוטנברג נמצאת לידי והביאה את החידושים הכי גדולים של הטיפוח. נכון. תקשיבי, לאט לאט אנחנו מתמזגות. ראית איך אנחנו התאמנו את עצמנו היום? נכון. להתחיל את הבוקר בצבע. כתום, כתום, כתום. אז מה חדש על המדף? אני ככה רוצה להתחיל עוד פעם בקצת אווירה של החגים. ולספר לך על איזה אתר חדש שהושק במיוחד בימים האלה לחגים, לראש השנה. זה אתר של ורדינון הום. זה ככה גוף נפרד של החנויות שהוא מחזיק שם מספר מותגים. אתר ממש חדש שהוא בימים האלה עלה לאוויר. בעצם לקחו מודל של האתרים הגדולים באמריקה והביאו אותו לישראל. עכשיו, מה מיוחד בזה? זה בעצם, קודם כל, הפשטות והנוחות של השימוש, של התפעול, שאפשר ככה בקלות למצוא כל דבר. מה אפשר למצוא שם? הוא מתמחה בכל הדברים לעיצוב הבית. החל מהמטבח, סלון, חדר שינה, הכל. והדגש שבעצם... זה ממש הפך להיות קונספט בזמן האחרון, של הרבה חברות שהולכות. בטח אנחנו, האנשים העסוקות במיוחד, למי יש כוח להתרוצץ כל היום לחפש מתנות, אז הם בעצם מפעילים שירות כזה שאת יכולה לרכוש שם מתנות, לשלוח למי שאת רוצה ליקרים שלכם. זה מגיע גם בכל מיני אריזות מהממות. בלי לחכות בתור ובלי כלום. ואם הם לא אהבו את זה, הם יכולים גם, יש להם עד 60 יום להתחרט, והם יכולים להחזיר. זה גם נחמד שאורזים את זה. ומגיע גם שליח בחינם אליהם הביתה שלוקח, וגם אם הם פתחו את המצעים או משהו, יש מחלקת אריזות שהורסת את הכל חזרה, שזה ממש ככה דגש על השירות. שיש גם שירות לקוחות שעובד מ-7 עד 11 בלילה, אם מישהו רוצה להתייעץ איזה מצעים מתאימים לה לספה, הכל לשירותיו, ומחירים מאוד נוחים. אחלה רעיון. כן. ועוד משהו, אני כרגילי בשביל שאני אוהבת לטייל לי קצת, הסתובבתי לי ברמת אביב וישר חשבתי עלייך. למה? מה ראית? אז מצאתי שני מותגים מהממים שאמרתי שאני חייבת להביא אותם לכאן. אז נתחיל ממותג איפור חדש שהוא ממש 4 חודשים בארץ, בובי בראון, בטח שמעת על זה. שזה מגיע מארצות הברית. בובי בראון היא מאפרת מאוד מפורסמת. כן, המוצרים שלנו... אסור לנו להזכיר יותר מדי שמות, אז רק נראה את המוצרים. נכון, אז בעצם המוצרים נוחים במעל 1,000 חנויות בכל העולם, והייחודיות, באמת, הדגש שלהם זה על המוצרים שיראו טבעיים, שגם אם את רואה צבע אדום, עדיין הוא יכול לראות טבעי ברגע שהמוצר הוא איכותי. זה, תראי, זה מתאים לנו גם לבגדים שלנו, עוד עם הפרסם. כתום, ישר אני הולכת להפרסם. כן, עכשיו, על פי המאפרת הזאת יש 3 מוצרי דגל שהם חובה בארנק, בתיק איפור של כל בחורה. זה מתחיל מהפריימר, שזה קרם שהוא לפני האיפור הבסיס. לפני ששמים מייקאפ? שהוא מכיל קרם נחות, שגם הוא מגיע בלי סיליקון, עם סיליקון. ומה התפקיד שלו בעצם? זה בעצם מכין את הפנים, מכין את האור לאיפור. נותן בסיס טוב, הוא נספג ונותן את הלחות שהאיפור יהיה טוב. עוד משהו שזה הקונסילר והקורקטור. קורקטור זה גם משהו שלא הרבה מכירים. זה קורקטור? לא, זה הקורקטור וזה הקונסילר. אבל זה רק מה שצריך, מי שצריך. זה מנטרל את הצבע, את האדמומיות. זה אם לא ישנו, אומרים שקונסילר טוב שווה ל8 שעות שינה. אז אם לא ישנו הלילה, הבנתי, אפשר ללכת לצאת לבלות, לשים את זה וכאילו ישנו. שיש לנו את השימר, יש לנו סומק שהוא נוזלי, וגם, והמחירים באמת מאוד מאוד נוחים, למרות שזה מגיע מארצות הברית, המחירים נוחים, ולצד בעצם המוצרי טיפוח, שכמו שאמרתי, יש להם גם באמת מגוון רחב עם כל מיני הליפסטיקים הצבעוניים, אז לצד האיפור יש לי עוד מותג של טיפוח, שהוא מאוד מעניין. אחרון חביב? כן, שקוראים לו למר, זה גם מגיע מארצות הברית, למר זה בעצם הים בצרפתית. איך זה קשור לים? זה התחיל... למר, לים? כי הפורמולות שלו, זה פיתח פיזיקאי חלל בשם דוקטור אובר, שבעצם, הוא בעצם ניסה לחפש משהו לטפל בצלקות של עצמו, והוא פיתח פורמולה שמבוססת על אצות הים, על כל מיני חומרים מהים, אם זה גזע של הים, כל מיני מוצרים כאלה. עכשיו גם מוצרי הדגל שלהם בעצם הקרם לחוט, שהוא מגיע ב3 מרקמים. נכון, יש פה פילינג, סוג של פילינג. כן, מה שאת ראית זה הפילינג לגוף. עכשיו, הוא באמת, הוא מותג מאוד יקרתי, הוא בהתחלה ממש מחתרת, כי עד שהוציאו אותו לפועל, תראי, זה הקרם שהוא על בסיס יותר, ככה נקרא לזה, יותר כבד. עכשיו, אותו צריך לשים, זו פורמולה שהיא נפתחת רק אחרי שמחממים אותה, אז צריך לחמם את זה על האור. לחמם. ולמי שלא אוהב את המרקם הכבד, אז היא יכולה גם לשים את זה, זה מגיע במרקם יותר של ג'ל, הקיץ, קרם קליל, ועוד 2 מוצרים חשובים שלהם, מוצרי הדגל, זה הסרום והקרם עיניים. ככה הכל מעצות ים ושילוב של ויטמינים. מודה לך, מודה לך, מודה לך. אני משאירה אתכם שנייה כאן, אני מיד חוזרת.